שמו יחדיו יאיר בן הרב משה הכהן ברוך שנתן תורה לעם ישראל ואתם הדבקים עליכם חיים בו את אדוני המורה ברוך אדוני המורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלינו מאחור העם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה, אדוני. אדוני, אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו, על הלוחות הראשונים אשר שיברת, ויהיה נכון לבוקר ועלית... ויהיה נכון לבוקר ועלית בבוקר להר סיני וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש על יראה בכל ההר. גם הצון ברוך אדם ואוכלו, לבית ברוך אדם, כל העם אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. כן, ויפסול שני לוחות אבנים. קוראת ברית נגד כל עמך עשר נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים ורע כל העם. אשר אתה וקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. שמור לך את אשר אנוכי מצבך היום הנני גורש מפניך. ואת עשה מבנותיו לבניך וזנו בנותיו אחרי אלוהיהן והזנו את בניך אחרי אלוהיהן. אלוהי מסך לא תעשה לך. שלישי, מי שברך תעבוד וברך את הבנים ונאמר אמן. את חג המצוות. ברוך את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן את חג המצות תשמור שבעת ימים תאכל מצות אשר ציוותיך למועד חודש האביב כי בחודש האביב יצאת ממצרים כל פטר רחם לי בכל מקנך תזכר פטר שור ושה ופטר חמור תפדה ושה ואם לא תפדה וערפתו כל בכור בניך תפדה ולא יראו פניי ריקם ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות
בחריש ובקציר תשבות, וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה, אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד לירון בן יצחק. ברוך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. כאלה תעשו ליום שבעת ימים לחם, תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. גדל והתקדש מאיר הבא הבא אמן ומרדה ויאל מרדה וזר מוקנה מקרה משיחי וחי יכול לבוא מכל וכל רוב את ישראל ולעד זמן חרבים. אמן. איש מאיר הבא מוח לענן מעד ומשתה ומרבית פעם ותורם נוסף דלה ותדלה שמד דקות שבריחו נעלה מן כל בירתיו שעודת ורדן וחדן אמירן ועל מה ואמרו אמן. מן הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו, עד קמים עלינו לברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, הגן עליה בעברת חסדך ופרוס עליה סוגה שלומך, ושלח אורך ומתרא לראשי השרי ויוציאה, ותקנם בעיצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגני ארץ קודשנו ונחם אלינו שואה בתרת ניצחון, תדעת ראה לנתת שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה, ותחנו כל בית ישראל פתולנה בכל ארצות בזוריהם. ותוליכם מהרה קומות לציון עיריך, ושתיים משכן שמרה, כתוב בתורת משה עבדיך, אם יהיה דרכה מצדה השמיים שם, מקבץ לך אדם שם מכחיך. וביחד נלך אל ארץ אשר אשור אבותיך וירשתה, ותבחה והרבך מאבותיך ומעל. אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה את אדוניך, בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ויחד אוהבינו לאהבה ולראה שמך ולשמור את כל דברי תורתך, ושלח לנו מהרה בן דוד. משיח צדיקך לפדות מחכי קיץ ישועתך ברוך הבא דר יום נוסך על כל יושב היטב אל ארצך. זאת התורה אשר שם משה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו בקדושתו של אהרן וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. כאן נתן מרכושו, פה עולה זה ממה שהוא פעל ברוויח, מרכושו נתן כך וכך. חברים יקרים, אנחנו מדברים על עיר שהייתה בשבט יהודה, ניתנה לכהנים.